שבת נקרא בעזרת השם, ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה חילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מיעל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכגבורותיך. ואז בא משה רבנו ומתחנן לקדוש ברוך הוא. אומר משה לקדוש ברוך הוא, ברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. תן לי בבקשה להיכנס לארץ ישראל. לא רוצה לאכול מפריה, לא רוצה לסבוע מטובה, אני רוצה לקיים את המצוות שתלויות בארץ ישראל. ויתחנן כמה גימטריה? 515. אומרים רבותינו, תקטו תפילות התפלל משה כדי להיכנס לארץ. גימטריה של ויתחנן, וגם גימטריה של שירה, וגימטריה של תפילה. ומוסיף הגרא שכל תפילה ותפילה שהתפלל משה רבנו הייתה שונה מחברתה. כל תפילה היה מוסיף משה רבנו עוד איזה חידוש, מזווית אחרת, מכיוון אחר. בונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ. אחרי שהקיתי את הסלע, אמרת לי לדבר אל הסלע. אני כוונתי, אומר משה רבנו, הייתה טובה, דיברתי אל הסלע, הקיתי את הסלע ולא דיברתי כדי שלא יהיה חילול השם. אחרי שהיכו, אחרי שהיכה משה רבנו את הסלע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם, לא תוכל להיכנס לארץ ישראל. בונו של עולם, נכון שאמרת לי לא להיכנס לארץ, אבל אני מתחנן בפניך, 515 תפילות כדי להיכנס לארץ ישראל ולקיים את המצוות שתלויות בה. מדרש כותב, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אי אתה יכול לאחוז את החבל משני ראשים. ככה אומר המדרש, אתה לא יכול להחזיק את החבל משתי הקצוות. אם ברנה אתה מבקש, אם אתה משה רבנו רוצה להיכנס לארץ, בטל סלחנה. ואם סלחנה אתה מבקש, בטל ברנה. פירוש הדברים, אם אתה משה רבנו רוצה להיכנס לארץ ישראל, אז אני לא מוותר לעם ישראל, אני לא סולח להם על העוון של העגל. מה אמרת לי בעוון של העגל? סלחנה לעוון העם הזה כגודל חסדך. אתה רוצה להיכנס לארץ? בבקשה, תיכנס. אני מחזיר את הסליחה שלי, בעצם אני מתחרט, לא מוחה להם על העוון של העגל. ואם אתה רוצה, ואם סלחנה אתה מבקש, אם אתה רוצה שאני אסלח לעם ישראל על העוון של העגל כמו שביקשת ממני, אז אתה לא תיכנס לארץ ישראל. אתה לא יכול לאחוז את החבל בשתי כיוונים. גם שאני אסלח להם על העוון של העגל, וגם להיכנס לארץ ישראל. זה לא הולך שתי הדברים האלה ביחד. מה קשור אחד לשני? מה קשור מעשה העגל, הסליחה שהקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל על העוון של העגל? מה זה קשור בעצם לכניסתו של משה רבנו לארץ ישראל? מה העניין שמיטה להר סיני? אז כדי להסביר את המדרש הזה, נקדים מעשה שהיה בזמנו של הראש רבנו אשר. היו שני שותפים שלא רק שהיו שותפים, היו גם נאמנים אחד לשני בנאמנות מוחלטת. היום איך זה? מתחילים השותפים ברגל ימין, אבל תוך תקופה קצרה מניעה מתגלעים ביניהם כל מיני חילוקי דעות, זה לקח, זה לא עשה, זה כן עשה, זה רימה, נפרדים. לכן לא טוב שמשפחה יהיו בשותפות אף פעם. למה? זה עושה קרע בין המשפחות, בין הנשים, בין הילדים. תתאמץ עוד קצת בכוחות עצמך בלי להכניס שותף יותר טוב. שני השותפים האלה לא רק חברים, לא רק שותפים, נאמנים אחד לשני ב-100%. סוף כל חודש לוקחים מה שיצא בקופה, מחלקים את זה, חצי לי וחצי לך, מודים אנחנו לך, הכל בסדר, אין שום טענה. ויום רודף יום, חודש רודף חודש, הם מנהלים את העסק שלהם, מה היה להם? עסק לממכר דיסקית, סדקית, כל מיני דברים פשוטים כאלה. ככה היה 10 שנים, 15 שנה. יום אחד, אחד השותפים בא לחבר שלו, לשותף. אומר לו, תשמע, אני יש לי משהו לדבר איתך. טוב, בבקשה, תגיד, מה יש לך לדבר? אומר לו, תראה, סוף החודש, אתה יודע מה המשכורת שלי ואני יודע מה המשכורת שלך, נכון? תגיד לי, זה נראה לך מספיק לפרנס שתי משפחות?
גם מה שאני מרוויח וגם מה שאתה מרוויח זה בקושי מספיק לפרנס משפחה אחת. כשהיינו צעירים והיה לכל אחד ילד אחד או שניים, דירה קטנה, לא היה הרבה הוצאות, אז הנה, ברוך השם זה הספיק. עכשיו, גם אני משפחה גדולה, גם אתה משפחה גדולה, איך אתה חושב שנצליח לפרנס את שתי המשפחות עם המשכורת הזו שבקושי אמרתי מספיקה למשפחה אחת? טוב. הוא שומע את זה וישר התעצב אל ליבו. אומר לו, אז מה, אתה רוצה שניפרד? אתה רוצה שאחרי כל כך הרבה שנים כל אחד יפתח לו משהו אחר? אומר לו, לא, חס ושלום, לא רוצה להיפרד. רק אני רוצה לתקס עצה איך אנחנו נצליח להתקדם. אומר לו השותף שלו, אז בוא נחשוב על חשבון הפסקת צהריים עוד איזה חצי שעה, נפתח יום שישי עוד קצת זמן, איך כתוב בפסוק, גנובתי יום או גנובתי לילה, נגנוב מפה קצת ומשם קצת, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעשה לנו, יאיר לנו את הדרך. לא בסדר, אני מסכים, אין שום בעיה, וככה היה. אבל אם באמת אנחנו נעבוד כל כך הרבה שעות נוספות ועדיין לא יהיה משהו, לא, אז בזה נדון, עוד מעט נדון, עוד כמה חודשים נדון. טוב. והנה, היו פותחים בערב, במקום לסיים את העבודה בשבע, היו פותחים עד שמונה, עד תשע. ימי שישי היו מוסיפים, ומה שהיה אפשר להוסיף היו מוסיפים. אחרי שלושה חודשים, עוד הפעם בא אליו ושותף. אמר לו, בוא נעשה הערכת מצב, נראה אם באמת שיפרנו משהו או לא. נו תגיד אתה, שיפרנו או לא שיפרנו? אותו דבר. עוד כמה שקלים פה, פחות כמה שקלים פה, תכלס זה נשאר הכל אותו דבר. מה עושים? אומר לו השותף, אתה יודע מה, רק תפילות. אומר לו, תפילות זה דבר טוב, אבל חוץ מתפילות מה צריך לעשות? צריך לעשות גם השתדלות. חשב השותף, אומר לו, יש לי עצה. בוא נקבל עלינו איזה קבלה גדולה, אם נקבל עלינו קבלה גדולה, בטוח הקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הדרך. טוב? איזה קבלה אתה רוצה לקבל? אומר לו, תשמע, אנחנו גרים פה בחוץ לארץ, אין כמו ישיבת ארץ ישראל. בוא נעשה ככה, אני ואתה מקבלים עלינו, שאם הקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הדרך, וההצלחה שלנו בעזרת השם תהיה, תסגשג, ימה וקדמה, צפונה ונגבה, אני ואתה נעלה נגור בארץ ישראל. מסכים או לא מסכים? לא, אתה יודע מה זה לעזוב משפחה, לעזוב עיר, לעזוב את כל החברים. אמר לו, בוא נעשה גדולה ישיבת ארץ ישראל שתגן. לא בסדר, אתה מקבל עליך, תגיד. אבל אני מקבל עליי, שאם הקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הדרך, אז אני ואתה נעלה לגור בארץ ישראל. בסדר, יאללה, קיבלו עליהם. לא עובר חמש דקות מאז שהם קיבלו, תוך כדי דיבור כדיבור דמה כתוב, נכון? ויהיו טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת. סימן שזה מהשמיים. הנה, גם הם תוך כדי דיבור, מאז שהם נדרו את הנדר הזה, פתאום שומעים דפיקות בדלת. מי בא? השכן של האדם, כן? השכן של האדם, זה היה לו גם כן חנות שהיה מזכיר שמה, חנות גדולה, 100-150 מטר, יהודי מבוגר. אומר להם, תשמעו, אני פותח כל כך הרבה שעות, לא שווה לי כבר לפתוח, בגיל שלי להתעסק עם סחורה, יעצו לי להזכיר את החנות במחיר כך וכך. אני לא רציתי להזכיר. אמרתי, אם אני מזכיר, רק מזכיר לכם. אתם אנשים נאמנים, שכנים שלי טובים. אם אתם מעוניינים, מחיר לא יקר. קחו את החנות הזאת, תשברו את הקיר, יהיה לכם ככה 200 מטר. מסתכלים אחד על השני, מה אומרים? תראה, מהשם יצא הדבר, לפני כמה דקות נדרנו, הנה הקדוש ברוך הוא שלח לנו את הברכה לתוך היד. אמר לו, בסדר, תתחילו, כסף אני אסתדר, לא דואג. למחרת הביאו פועלים, שברו את הקיר, מקבלים לך עכשיו חנות 200 מטר, לא 40 מטר שהיה להם למכור סדקית וכל מיני מחטים. אומר לו השותף לחבר שלו, אז בוא נחליף כבר את הסחורה, נפתח איזה סופרמרקט, נעשה מבצעים, נעשה דברים, נכניס פועלים, נייעל את זה. ברוך השם, ההצלחה העירה להם פנים. מסתכלים סוף החודש, כל אחד מקבל פיק כפול, כפול ויותר ממה שקיבל בחודש הקודם. וברוך השם, מצליחים לחסות את השכירות, ועוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, ההצלחה שלהם פרצה גבולות. והכניסו פועלים, לקחו עוד מקום, עוד סניף, ועוד סניף, ועוד סניף, התעשרו עושר גדול. כמה שנים היה, וברוך השם, עלו על במותי ההצלחה, הצליחו. עכשיו צריך לקיים את הנדר, נכון? צריך לקיים את הנדר. יש שבת, יש מוצאי שבת, לא?
בוא נראה עכשיו, צריכים לקיים את הנדר. אבל בינתיים מה קרה? בינתיים אחד מהשותפים נפטר. נשאר רק שותף אחד. בא השותף לפני הראש. אומר לו, ילמדנו רבנו, אדוני הרב, אנחנו נדרנו נדר שנעלה לגור בארץ ישראל ביחד. עכשיו החבר שלי נפטר. רק אני נשארתי. אני חייב לעלות לגור בארץ ישראל או לא חייב לעלות? ככה שאל את הראש. מה אמר לו הראש? אמר לו הראש, תשמע, איך היה הנדר? אתם נדרתם, אם הקדוש ברוך הוא יצליח לנו את הדרך, יצליח אותנו, יאיר לנו את הדרך, אני ואתה נעלה לגור בארץ ישראל. אני והוא אושיענה, לא? איפה החבר נמצא עכשיו? נפטר. כיוון שהוא נפטר, אתם נדרתם שאתם תעלו ביחד לגור בארץ ישראל, עכשיו שרק אתה נשארת והחבר איננו פה, פטיר ועתיר, אתה פטור מלעלות לגור בארץ ישראל. הרב, לא יהיה עליי אבון של נדר, לא נדר, לא שבועה, אין כאן שום דבר. הוא שמח שמחה גדולה, גם נשאר עם העסקים שלו, וגם אין עליו אבון נדרים, הוא רצה לקיים את הנדר, אבל לפי ההלכה פטור, נשאר שמה וחי בעושר ועושר עד יום מותו. זה היה המעשה בזמנו של הראש. נחזור לעניין שלנו. בא משה רבנו בפרשה שלנו, אומר לקדוש ברוך הוא, ברנה והראה את הארץ הטובה. אני רוצה להיכנס לארץ. מה זה אני רוצה להיכנס לארץ? הרי אחרי שאתה הקטע את הסלע, מה אמר הקדוש ברוך הוא? לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. אומרים רבותינו, כל מקום שנאמר לכן, מה זה לכן? לכן זה לשון שבועה. איך כתוב? לכן נשבעתי לבית עלי. זה לשון של שבועה. הקדוש ברוך הוא כביכול נשבע שמשה ואהרון לא יביאו את העם, לא יביאו את הקהל הזה לארץ אשר נשבעתי להם. אתה משה רבנו בא, מבקש ממני עברנה. מה זה עברנה? אני אמרתי שלא תביאו, מה זה עברנה? אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, הנסיבות השתנו. אתה אמרת ריבונו של העולם, לכן לא תביאו. מי זה לא תביאו? מי זה לא תביאו? אתה ואהרון. איפה אהרון עכשיו? נפטר. אם אהרון נפטר, אז יש לנו כלל. נדר שהותר מקצתו מהדין, הותר כולו, תן לי להיכנס לארץ. ריבונו של העולם, השתנו הנסיבות, אתה אמרת לכן לא תביאו את הקהל הזה, לא תביאו, אני ואהרון. עכשיו שאהרון נפטר, תן לי, עברנה, תן לי להיכנס לארץ. טענה טובה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אתה יודע לעשות פלפולים? אני יודע לעשות פלפולים יותר טוב ממך. אם עברנה אתה מבקש, אם אתה רוצה להיכנס לארץ בטענה שאהרון נפטר, אני מסכים. בטל סלחנה. אני לא מוחה לעם ישראל על האבון של העגל. מה זה קשור האבון של העגל? הרי אחרי שעשו עם ישראל את העגל, רצה הקדוש ברוך הוא לחלות אותה. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה? ערף ממני ואשמידם. זוז. לפני חודש אמרתי להם אנוכי השם, לא יהיה לך, שמעו מפי הגבורה. פתאום זה היה בחודש סיוון. חודש תמוז מה עושים? אלה אלוקיך ישראל לוקחים עגל אשר יעלוך מארץ מצרים. אני כועס עליהם, קדוש ברוך הוא רצה להשמיד אותה. ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, בא משה רבנו, מחלה את הפנים של הקדוש ברוך הוא. למה יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת בארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה, ריבונו של עולם, אל תחלה אותה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מה זה אל תחלה אותה? למה שאני אמחל להם? גם שבא אברהם אבינו וביקש ממני שאני לא יהפוך את סדום, מה אמרתי לו בשורה התחתונה? כמה צריך שיהיו כדי להגן על הדור? לפחות 10. אתה תביא לי 10 שבאמת צדיקים בדור, אני אמחל לעם ישראל על העוון של העגל. אומר משה לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה 10? אני אביא לך 40. הלך משה רבנו חיפש, כמה מצא? מצא רק 7 צדיקים. מי היו 7? אהרון הכהן, שתי הבנים שלו, חור, כלב, יהושע ומשה רבנו בעצמו. הנה, 7 צדיקים. אומר לו, ההסכם שלנו כמה היה? 10. כמה אתה מביא לי עכשיו? 7, זה לא בהתאם להסכם, אני מחלה אותם. לך מפה, ערף ממני ואשמידם. אומר לו משה, לא, ריבונו של העולם, יש לי 10. מי זה 10? מה קראנו ביום ראשון בצום? ויחל משה את פני השם אלוקיו, כן? למה השם יחרה אפך בעמך? פתאום תשימו לב איזה פסוק נכנס שמה? זכור לאברהם, ליצחק ולישראל, עבדיך. אברהם, יצחק ויעקב, כמה ביחד? 10. 7 ועוד 10. הנה, יש לי 10, מצאתי 10, ריבונו של עולם, אל תחלה את עם ישראל.
אומר לו, רגע, רגע, אבל אברהם, יצחק ויעקב הם מתים. איפה אברהם, יצחק ויעקב? הם מתו לפני מאות שנים. אומר לו, לא משנה, אבל צדיקים במיטתם מה נקראים? נקראים חיים. אומר לו, אתה יודע מה? צדיקים במיטתם קרויים חיים? סלחתי כדבריך, אני מסכים לך. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, אם ברענה אתה מבקש, אם אתה רוצה להיכנס לארץ בטענה שאתר, בטל סלחנה. אני לא מוחל לעם ישראל על העוון שלה. נפטרו, אם הם גם נפטרו, אתה לא אומר צדיקים ממיטתם קרויים חיים, אז בטל, בטל סלחנה, אני לא מוחל להם על העוון של העגל. אבל אם סלחנה אתה מבקש, אתה רוצה לצרף את אברהם, יצחק ויעקב, ולהגיד צדיקים ממיטתם קרויים חיים שאני אמחל להם על העוון של העגל, אז בטל ברענה, גם אהרון נקרא חי, צדיקים ממיטתם מה נקראים? נקראים חיים, אז תחליט, אתה לא יכול לאחוז את החבל משתי הכיוונים. אם ברענה אתה מבקש, בטל סלחנה. ואם סלחנה אתה מבקש, בטל ברענה. אתה לא יכול להגיד אהרון נפטר, ואברהם יצחק ויעקב חיים, או אברהם יצחק ויעקב חיים, ואהרון לא נקרא חי. תחליט, מה שאתה אומר על האבות הקדושים, תגיד גם כן על אהרון, אי אתה יכול לאחוז את החבל בשתי הכיוון. אבל, יש הסבירו את דברי המדרש הזה בדרך אחרת. כמה תפילות מתפלל משה לקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ? למה 515? למה לא 342? למה לא 72 כמניין שם אב? יש פה עניין, 515 יש עניין. אז אני אמצא לך משהו, גימטריה והתעבר השם בי. 780, לא טוב? מי אמר 515? למה 515? אם משה רבנו מתפלל 515 תפילות, והקדוש ברוך הוא מיד אחרי זה מה הוא אומר לו? רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, פירוש הדבר שיש פה עניין ב-515. מה העניין ב-515? למה דווקא 515? אז תראו, אומרים המפרשים, 515 תפילות שהתפלל משה רבנו, זה מכוון כנגד בית המקדש. מה הכוונה? אז ככה, בגמרא במסרת פסחים, בדף פחת עמוד א', הגמרא מביאה שם את הפסוק בנביא, איך כתוב הפסוק? והלכו עמים רבים, ואמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב. זה הלשון של הפסוק. מה זה בית אלוהי יעקב? זה בית המקדש. שואל את הגמרא, בית המקדש נקרא בשם בית אלוהי יעקב? למה זה לא נקרא בית אלוהי אברהם? למה זה לא נקרא בית אלוקי יצחק? למה רק בית אלוקי יעקב? אומרת הגמרא, יעקב אבינו קרא לבית המקדש בשם ההר, שנאמר, אשר יאמר היום, בהר אדוני יראה. אברהם קרא לזה בשם הר. יצחק אבינו, איך קרא לבית המקדש? בשם שדה, שנאמר, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. יעקב אבינו, איך קרא לבית המקדש? קרא לו בית, שנאמר, ויקרא שם המקום ההוא בית אל. אז אם כתוב לכו ונעלה אל הר השם אל בית אלוהי יעקב, מי קרא לבית המקדש בית? יעקב. לכן זה נקרא בית אלוהי יעקב. עד כאן דברי הגמרא. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אברהם קורא לבית המקדש באיזה שם? הר. יצחק שדה ויעקב בית. מה השמות האלה? הר. למה לא קראו לו מגרש או איזה חלקה או איזה שטח? מה זה הר, מגרש, שדה? איזה מין שמות אלה? זה קורא לבית המקדש שדה, זה קורא לו הר, זה קורא לו בית. תמצא לו איזה שם אחר. מה שמות האלה? שימו לב, אומר המגלה עמוקות, חידוש נפלא מאוד. אומר המגלה עמוקות שבא הקדוש ברוך הוא לבנות את בית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, את הקיר הראשון של בית המקדש מי בונה? אני בעצמי בונה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני בעצמי בונה את הקיר הראשון. ולקיר הראשון הזה איך קוראים? מחנה. למה מחנה? נעשה ביחד. כמה גימטריה מחנה? מם חת נון איי, כמה יוצא? 103. למה 103? 103 זה גימטריה חסד אל. חסד זה 72, אל כמה? 31. 72 ו31 כמה? 103.
בא הקדוש ברוך הוא בונה את הקיר הראשון של בית המקדש, הקיר הראשון של בית המקדש נקרא בשם מחנה. טוב, יפה מאוד. אחרי זה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, יעמוד אברהם, איך קראו לאמא של אברהם אבינו? אמתלאי. יעמוד אברהם בן אמתלאי ויבנה את הקיר השני של בית המקדש. בא אברהם, התפלל, בנה את הקיר השני של בית המקדש. אז כמה מחנות יש לנו עכשיו? שתיים. 103, 103, כמה יוצא ביחד? 206 גימטריה הר. הר זה 205, אם הכולל תוסיף עוד אחד, 206. אברהם אבינו איך קורא לבית המקדש? הר. למה? הוא בנה את המחנה השני. המחנה השני, 103, 103, זה 206 גימטריה הר עם הכולל. אחרי זה בא הקדוש ברוך הוא ואומר, יעמוד יצחק אבינו בן, ושם אמו מה היה? שרה, יבנה את הקיר השלישי. בא יצחק מתפלל, בונה את הקיר השלישי. אז כמה זה 103 כפול 3 עכשיו? 309. 309 גימטריה מה? שדה. שין דלת ה, שין 300, דלת 4, ו-A 5, 309. יצחק אבינו איך קורא לזה? שדה. טוב. עכשיו כמה קירות יש לנו? 3. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, יעמוד יעקב אבינו בן רבקה ויבנה את הקיר הרביעי. 103 כפול 4, כמה יוצא? 412. 412 גימטריה מה? בית. איך יעקב אבינו קורא לבית המקדש? בית. אז זה לא סתם שאברהם קורא לו הר, יצחק קורא לו שדה, יעקב קורא לו בית. יצחק, אברהם קורא לו בשם הר. למה בשם הר? כי הוא בנה את המחנה השני, 103, 103. יצחק קורא לו בשם שדה, 103 כפול 3, 309. יעקב קורא לו בשם בית, ש-103, מחנה, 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 מחנה. ארבע פעמים, 412 בית. טוב. מה חסר עכשיו לבית הזה? תקרה. מי אמור לבנות את התקרה של בית המקדש? משה רבנו צריך לבנות את התקרה של בית המקדש. אבל משה רבנו לא יכל להיכנס לארץ ישראל. משה רבנו לא יכל להיכנס לארץ ישראל, אז בא משה רבנו, מתחנן לקדוש ברוך הוא והתחנן אל אדוני, תן לי להיכנס לארץ, אני רוצה לבנות את הגג של בית המקדש. שימו לב, הגג של בית המקדש זה מחנה חמישי כבר, נכון? למה? יש לנו ארבע קירות כפול 103 ועוד גג. אז נעשה עכשיו, 103 כפול 5, כמה יוצא? 515. כמה תפילות מתפלל משה כדי להיכנס לארץ? 515. לא סתם 515 תפילות. אומר ריבונו של עולם, אני רוצה לבנות את הגג של בית המקדש. הגג של בית המקדש זה המחנה החמישי. אם זה המחנה החמישי, עברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן. זה לא סתם 515 או 72, 86, לכל דבר יש לו עניין. אברהם קורא לו בשם אר, יש לו עניין. יצחק קורא לו בשם שדה, יש עניין. יעקב קורא בשם בית, יש עניין. יעקב אבינו קורא, אמרנו בית, למה? 412. משה רבנו מתפלל טקטו תפילות כדי לבנות את הגג של בית המקדש, זה המחנה החמישי, 515. עד כאן מדברי המגלה עמוקות. למה מחנה? אמרנו, מחנה כמה גימטריה? 103. מה העניין ב-103? חסד אל, שמו של הקדוש ברוך הוא, חסד אל כל היום, חסד 72, אל כמה? 31, תעשה חשבון, 72 ו-31 כמה יוצא? 103. אז המחנה הזה, זה נקרא 103, זה השם שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, חסד אל כל היום, אני בונה לכם את בית המקדש. נוסיף עוד נקודה אחת. רגע, נוסיף עוד נקודה אחת. יש לנו ארבע קירות עכשיו, נכון? ויש לנו גם תקרה. מה חסר? רצפה. חסר רצפה. אז תעשו חשבון. את הרצפה אנחנו צריכים לבנות. הרצפה זה המחנה השישי. 103 כפול 6, כמה יוצא? פה התעייפתם כבר, 618. תרי"ג מצוות? 613. עוד שבע מצוות דרבנן?
620, נוציא את שתי המצוות ששמענו מפי הגבורה, 618. אם אנחנו מקיימים את התרי"ג מצוות, אנחנו בונים את הרצפה של בית המקדש. אז משה רצה לבנות את התקרה, אנחנו רוצים לבנות גם כן את הרצפה. זה לא סתם שמשה מתפלל 515 תפילות, יש פה עניין כדי לבנות את התקרה של בית המקדש. עכשיו, כותבת הגמרא במסכת סוטה, דף ט' עמוד א', הגמרא כותבת, אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל ובונה את בית המקדש, בית המקדש לא היה נחרב לעולם. טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? טוב או לא טוב? למה? יש לך בית המקדש קבוע. כהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, מצוין. יש לך בית המקדש כל השנים, הכל בסדר. מה הבעיה? מה הבעיה? למה? היה בית המקדש קבוע. אם היה בית המקדש קבוע, הכי טוב. יש לך קורבן של שחר מחפר על העוונות של הלילה, קורבן של בוקר מחפר על העוונות של היום, קורבן של בוקר מחפר על העוונות של הלילה, תמיד שבין ארבעים מחפר על העוונות של היום, מה יותר טוב מזה? אלא אם היה משה רבנו נכנס לארץ ישראל, והיה משה רבנו בונה את בית המקדש, בית המקדש לא היה נחרב לעולם. זה טוב מאוד מצד אחד, מצד שני זה לא טוב. למה זה לא טוב? מה קראנו השבוע? מזמור לאסף, אלוהים באו גויים נחלתך, אמרנו בקינות של תשעה באב. אומר המדרש, מזמור לאסף? קינה לאסף מבעלה, באו גויים נחלתך, תימו את היכל קודשך. לא מזמור, זה קינה צריך להגיד על זה. מה זה המזמור הזה? אלא אסף בא ומזמר לקדוש ברוך הוא. מה מזמר לקדוש ברוך הוא? שקילה זעמו על עצים ואבנים ולא קילה זעמו על עם ישראל. אם היה מחלה את זעמו על שונאים של ישראל, מה היה נשאר? מה היה נשאר? הקדוש ברוך הוא קילה זעמו על עצים ואבנים ועם ישראל, ובאר ציון תהיה פלטה, עם ישראל נשאר לנצח. עכשיו שימו לב, אני חוזר למדרש שפתחנו בו. המדרש מה אומר? אם ברנה אתה מבקש, אתה משה רבנו לא יכול לאחוז את החבל משתי הכיוונים. אם ברנה אתה מבקש, אז בטל מה? בטל סלחנה. ואם סלחנה אתה מבקש, בטל ברנה. פירוש, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אם ברנה אתה מבקש, אם אתה רוצה להיכנס לארץ ולבנות את בית המקדש, תדע לך, בית המקדש לא יחרב לעולם. ואם הקדוש ברוך הוא יכעס, אז הוא יוציא את זעמו על מי? על עם ישראל. לא אכפת לך, אתה רוצה להיכנס, אז בטל סלחנה. למה התחננת אליי בעוון של העגל שאני לא אכלה את עם ישראל? הרי אתה רוצה להיכנס לארץ. ברגע שאתה תיכנס לארץ, יבנה בית המקדש. אם אני אכעס, אומר הקדוש ברוך הוא, על מי אני אוציא את הכעס שלי? על עם ישראל. אז יהיה כליה לעם ישראל. לא אכפת לך? למה בעגל אתה כל כך פחדת שאני אכלה אותם? ואם סלחנה אתה מבקש, פירוש הדברים שמה? שאתה לא רוצה שאני אכלה את עם ישראל. אז בטל, ברנה, למה אתה מבקש להיכנס לארץ? אם אתה תיכנס, אז אני אחלה אותם אם יהיה לי כעס. אתה לא יכול לאחוז את ההבל משתי הכיוונים. תחליט מה אתה רוצה. אם ברנה אתה מבקש, בבקשה. אם סלחנה אתה מבקש, בבקשה. אתה לא יכול לבקש את שני הדברים האלה ביחד. אבל יש שהסבירו את דברי המדרש הזה על פי מה שכתב הגאון חידה. גאון חידה כתב בספר נחל קדומים ש... גילו לו למשה רבנו מן השמיים, שברגע שיגיד בתפילה שלו פעמיים נע, מיד הוא נענה. אם אתה אומר בתפילה פעמיים נע, מיד נענה. שנאמר אל נע רפא נע לה. למה לא כתוב אל נע רפא לה? מה זה רפא נע לה? נע נע פעמיים, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה. לכן אחרי שמשה רבנו התפלל כל כך הרבה תפילות ואומר לקדוש ברוך הוא ברנה וראה, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה בדבר הזה? אל תגיד לי עוד הפעם נע. אם תגיד לי עוד הפעם נע, אני אהיה מוכרח לענות לך. אני לא רוצה שתיכנס לארץ. ולכן, אם סלח נע אתה מבקש, בטל ברנה. תחליט, או נע זה או נע זה, אי אפשר שתי נע. או להיכנס לארץ אם אתה רוצה, ברנה, או סלח נע. נע נע פעמיים, התפילה שלך תענה, והדור לא זכאי לזה שאתה תיכנס לארץ ישראל. פירוש אחרון, מה זה אם סלחנה אתה מבקש בטל ברנה, ואם ברנה אתה מבקש בטל סלחנה? מה פירוש?
אנחנו עכשיו נמצאים בעיצומו של חודש אב. חודש אב זה בדרך כלל בין הזמני. אנשים נוסעים, קרובי השם יחליפו כוח, הולכים כדי לחזור לחודש אלול, עם כוחות מחודשים, לומדי התורה, ושאר האנשים גם כן הולכים ואוגרים כוחות בשביל ההמשך. עוד שבועיים אנחנו מתחילים בן אדם מלאכה נרדם, נכון? קום קרא בתחנונים. נגמר השנה. התחלנו עם קורונה, מסיימים אותה עוד הפעם עם קורונה. נגמר השנה. עוד שבועיים אתה מתחיל בן אדם מלאכה נרדם. יש אדם ששומע שנהיה חודש אלול, ישר מקבל פיק ברכי. עוד הפעם סליחות כל יום, עוד הפעם צומות, עוד הפעם תשבור את האייפון, עוד הפעם ככה ועוד הפעם. אין כמו השגרה, לא? שגרה הכי טוב. הימים האלה הבאים עלינו לטובה, יש אנשים שהימים האלה נהפכים להם למה? לבאמת ימים נוראים. זה באמת קשה, תשאר עד 1:30 בלילה ער עם הסליחות כל לילה, או תקום ב-4:30, זה משבש אותך, זה מוציא אותך מהשגרה. אחרי זה יש לך ראש השנה, ויש לך 10 ימי תשובה, ויום כיפור, ואחרי זה סוכות, והושענא רבה. איך אמר לי פעם אדם אחד? אין כמו להיכנס לשגרה של שבת בראשית עם שעון חורף, זה הכי טוב. אתה בבית מוקדם, בשגרה, אבל יש לך ימים נוראים, בסדר, צריך לעבור את הימים האלה, אבל אל תכביד עלינו יותר מדי, לא? ימים נוראים, נעבור אותם בעזרת השם, אבל לא אוהב את חודש שלול, אתה שומע אנשים לא אוהבים את חודש שלול, קשה, זה חודש ככה, אתה יודע, מדי רציני, תן לזרום יותר, תן ככה להיות כליל יותר. ואני זוכר, לפני כמה שנים, הייתי באיזה משרד ממשלתי, הזמינו אותי, היה רמת כוסית שם, אז הזמינו אותי להגיד כמה מילים לכבוד השנה החדשה. מסתכל על הציבור שם, כולם שם גלויי ראש, כמו פרופסורים, כולם קרחים. ואנשים בינם לבין היהדות כמעט שום דבר. התחלתי לדבר איתם על ראש השנה, התחלתי לדבר איתם על יום כיפור, לדבר איתם על 10 ימי תשובה, לא מיני ולא מקצתי. זה אומר לך, אנחנו בראש השנה, אנחנו בפראג. זה בראש השנה ביוון. זה בראש השנה, תגיד לו שופר, תגיד לו, לא מעניין אותו בכלל, הוא לא מבין את השפה שלך. אמרתי, ראש השנה לא מעניין אותם. אולי נדבר על כיפור קצת. כיפור, אפילו רקנים שבך באים להתפלל, לא? התחלתי לדבר איתם על כיפור וכו'. זה אומר אני לוקח כדור שינה, זה אומר אני יושן. הסברתי להם בסוף מה זה חודש, מה זה יום כיפור, ואחרי זה איזה הרגשה יש לאדם במוצאי כיפור. אמרתי להם, הרגשה שיש לאדם במוצאי כיפור, אין לו את זה בשום לילה בשנה. הרגשה של זוך, של תואר, האדם מתרומם מהרצפה טפח אחד. אמרתי להם, אתם מרגישים את זה? אתם מרגישים את ההרגשה הזו? אין קול ואין עונה. שום דבר. פתאום אחד אמר לי, הרב, אני אוהב את מוצאי כיפור. או, תצדיק אחד בסדום יש, גם טוב, לא? הנה, אמרתי, הנה, הוא אוהב את מוצאי כיפור. הוא תסביר, למה אתה אוהב את מוצאי כיפור? אז הוא ברוב יבלתו, תראו איזו תשובה יפה הוא ענה. הוא אומר, אני אוהב את מוצאי כיפור, כי זה הלילה הכי רחוק מיום כיפור של עד שנה הבאה. בשביל זה הוא אוהב את מוצאי כיפור. זה הכי רחוק מיום כיפור. אז יש אנשים שבאמת, יום הכיפורים בשבילהם, צמים, אבל זה יום קשה, תן לנו לעבור את הימים הנוראים האלה. תן לנו לעבור את סוכות, תן לנו להגיע לשגרה של החורף. יש סוג שני של אנשים שברגע ששומעים חודש אלול, יאללה, ברוך השם, הנה, יש לך הזדמנות עכשיו לפתוח דף חדש, יש לך כל יום אפשרות לקום לסליחות, אני מקבל עליי כל יום לקום לסליחות, לא להפסיד, אני מקבל עליי תשובה, תפילה, צדקה, כמה שאתה נכנס יותר, מתקרב יותר ליום ראש השנה, אז האדם מרגיש את עצמו מה? הנה, מתעלה עוד יותר, המלך בשדה, יש לך אפשרות לפתוח דף חדש עם הקדוש ברוך הוא, מה יותר טוב מזה? ואז אתה רואה מגיע ראש השנה, מגיע 10 ימי תשובה, מגיע כיפור, הבן אדם רק הולך ומתעלה שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותו לשנה טובה. אז שתי סוגים. יש אדם שרוצה שהימים האלה יעברו ויחזור לחורף לשגרה, ויש אדם רוצה שהימים האלה לא יעברו. כל יום שווה זהב, כל יום בחודש אלול שווה הרבה זמן. אז אומרים ככה, כמה ימים של תשובה יש לנו בימים הנוראים? נא, 51.
מראש חודש אלול עד מתי? עד הושענא רבה, כמו שאנחנו אומרים, הושענא, נא זה יום 51. נחזור למדרש שלנו עכשיו. אם ברענא אתה מבקש, בטל סלחנא. ואם סלחנא אתה מבקש, בטל ברענא. אז יש הסבירו את זה ברוח הדברים שאמרנו. אם ברענא אתה מבקש, אם אתה מחכה שיעברו ענא, ה-51 יום האלה, ונגיע לחורף, לשגרה, ברענא, נעבור את הימים האלה, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? בטל סלחנא. מה פירוש בטל סלחנא? אני לא סולח לך על כל מה שאתה מבקש, מחילה, סליחה וכפרה. אתה אומר את זה רק מהשפה ולחוץ, אני לא מוחה לך על הכל. אתה רוצה מחילה, סליחה וכפרה? אתה צריך לבוא מעומק דליבה. ברענא, בוא נעבור את הימים האלה וניכנס לשגרה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בטל סלחנא, אני לא מוחה לך. אבל אם האדם מבקש במשך 51 יום סלחנא, 51 יום מבקש מהקדוש ברוך הוא, מה, ריבונו של עולם, תסלח לי על כל מה שעשיתי במשך כל השנה, אומר הקדוש ברוך הוא, סלחנא, אתה מבקש 51 יום, אתה מבקש סליחה, בטל ברענא, אני מעביר, אני מבטל את כל העבירות שעשית במשך השנה, אני מוותר לך על הכל. אם סלחנא אתה מבקש, בטל ברענא, ואם ברענא אתה מבקש, בטל סלחנא. זה משה רבנו, שהתפלל כל כך הרבה תפילות כדי להיכנס לארץ, לא לאכול מפריה ולא מלסבוע מטובה. רצה לקיים את המצוות שתלויות בארץ ישראל. הנה אנחנו מתקרבים עכשיו בעזרת השם למצוות השמיטה. עוד חודש ימים, חודש וחצי, מתחילים כבר דינים של השמיטה. יש כבר דינים שמתחילים מהימים האלה. זוכים, ברוך השם, לשבת בארץ ישראל, פלטרין של מלך, לקיים את המצוות שתלויות בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לבניין בית המקדש, ונזכה בעזרת השם השבת הזו, נחמו נחמו עמי, נזכה לנחמה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.